אני דנה הוכשטיין-מן. ואני רוני חזון וייס. ואני שירה קץ וינקלר, מהתנועה הירושלמית. תנועה פועלת לירושלים פלורליסטית ופתוחה. ואני רוצה להזמין אתכם לבוא ולתרום לקמפיין שלנו, שמחזיר את הנשים למרחב הציבורי בירושלים. בשנים האחרונות נאלצנו להתמודד עם זכותן של נשים להופיע במרחב הציבורי בירושלים ובישראל בכלל. הדרת הנשים מהמרחב הציבורי הפכה להיות בוטה. נשים הודרו על דרך קבע, הן משלטי החוצות והן מאירועי שירה ברחבי העיר. לפני 3 שנים תכננו לעלות עם קמפיין דומה, ולהפתעתנו גילינו שחברת אגד וחברת הפרסום כנען מסרבות להציג תמונות של נשים וילדות על גבי אוטובוסים במרחב העיר. לא ויתרנו, עתרנו לבגץ וניצחנו. באפריל השנה אסר בגץ על הדרת נשים מפרסומים על גבי אוטובוסים. כעת, 3 שנים לאחר שתוכנן, יוצא הקמפיין ובו מצולמות נשים, וכבר בחג הסוכות הקרוב יופיע על גבי אוטובוסים ברחבי העיר. אנו מזמינות אתכם להצטרף אלינו לממן יחד את הקמפיין ההיסטורי של נשות ירושלים. 2 שבועות של הקמפיין עלינו, 2 שבועות של הקמפיין עליכם. כל מימון נוסף יעזור לנו להשיב עוד ועוד נשים למרחב הציבורי בירושלים. הצטרפו אלינו. תודה.